לזה שחזרתם לעוד ולוג, איזה כיף. אז סליחה, נגמרו שבועיים של לימודים וככה ממש אני נהנית. אני חושבת שאני אעשה סרטון יותר מורחב על הלימודים, על ההתחלה, על ההסתגלות, על אנשים, אז אני לא ארחיב פה יותר מדי. בגדול אני נהנית, שתדעו, הכל בסדר. השבוע, הסופה שבאתי להורים, הגעתי לא מזמן. זהו, הגעתי לא מזמן, הזמנו פיצה, אכלנו עכשיו, ואני אלך קצת לנוח, וגם נראה לי אני גם אנצל את ההזדמנות, אני קצת אלמד. יש לי קורס באנגלית, ו... טוב, האוצר מילים שלי באנגלית על הפנים, אני צריכה ללמוד 80 מילים תוך חודש, כי יש לי בוחן. אז התחלתי ללמוד ולעשות, יש את האפליקציה הזאת קוויז, בטח מי שגם לומד אנגלית מכיר, אז אני ככה עושה שם את המשחקים, והאמת שזה עוזר וזה נכנס הרבה יותר טוב לראש ככה. זהו, אני סתם באמת חופרת ללא סיבה, אז אני אמשיך את הוולוג אחרי זה. זהו, ניפגש עוד מעט. לא, לבואה, ואת סומנה, ותנשים את החזר. כאילו ככה? כן, לעצור עיניים. וואי, איזה טוב. מה זה שירן? אני לא מבינה. מה זה? וואי, אני לא מבינה. מה זה? פותחת? יש לך שם, יצא מהתקווה. וואי, זה מעולה הדבר. תביא לי להריח. תראי. וואי, וואי, תוציא. וואי. איזה טוב. זה חזק. כן, את צריכה לעצור עיניים. ואם אני עוצמת עיניים, זה לא כזה חזק? לא, לא, כי זה שורף לך. וואי, זה שורף. זה לנשימה, תחשבי, זה פותח לך את החיים. כמה זה עולה? זה שקיות, כמה שעשית, תגידי. תראי את השקית, ואת שמה עם מים רותחים? וכמה אני שמה? אני מתה. אבן אחת. וואי, זה ממש טוב. תקשיבי, לחורף, אחותי. וזה בסדר? גם אפשר לשים במכשיר עדים, וגם במכשיר במבעיר. איזה מגניב. זה נמר, מים ואיבר. כן, יש לי כזה בבית. כמה את מוגברת את זה? זה הבן 15 שנה. תחבר, זאת יכולה להמליץ, מי שגרה בצפון. כן, וואו, תשמעי, איזה טוב. אני חמודה, מגיע לו. כן. אנשים טובים פה. זה, מה היא אמרה? אקליפטוס, נאנה? אני אשאל אותה עכשיו. זה לאף. שמים את זה עם מים רותחים, זה פותח את ה... פותח את המחיריים, תקשיבי, זה כאב לי מרוב שזה היה חזק, כי לא הבנתי. את רואה אותי לקחתי? כן, לקחת נשימה ממש חזקה. פתאום נפתחו לי הצ'קרות. וזה חמאת שיעה אורגנית. תחשבי שאם הם חולים, אחד מבני המשפחה שלה, כאילו הם לא צריכים תרופות, יש להם פרופות. תכף, זה איזה מגניב זה. וזה, ולילה. יאללה. שניים כן, אחד כן. נכון. יש תה עם נאנה אולי? תה צמחים. לא, לא, אז תה רגיל. יש תה רגיל כאילו? אז כן, רגיל. אני לא שוב. באנו לאכול כנאפה, זה כל הנסיעה לצפון עכשיו, זה כנאפה, במקום אחר. ימי. נמלא. זאת שירה, חברת ילדות. סקרת, היום סקרת. מתאבון. היינו, איך קוראים לזה? בחנות טבע של מישהי. חנות טבע של מישהי שמרכיבה שם במקום, את מה שהראיתי לכם קודם. איך את משתפת פעולה יפה את האיש שלי? חרמציה אורגנית. כן. שזה מושלם עכשיו לתקופה של היובש, השפתיים, האור, זה גם במחירים סבבה, פוליטי יבשה בכל מקום, זה אמור לעזור לי. ואני קניתי מסכת חמר ירוק מתקלפת, שאני אראה לכם אחר כך בלייב. וזה... וזה קריסטל. קריסטל מת. סתם. זה אומנם נראה כמו... כמו סם כלשהו שלא כדאי לנסות, אבל זה... תערובת של אקליפטוס, מנטה ונאנה, זה פותח את האף. שמים כזה, אחד או שתיים, עם מים רותחים, ואז
מסריפים עם עיניים עצומות וזה פותח את כל האף, כל הסינוסים וזהו. זה עלה 15 שקל. וקיבלנו מתנה, חשוב לציין את המתנה. סבון שככה אני צריך על הפנים, הוא נראה כמו עם חתיכות גרנולה בפנים. אז הוא נראה, רגע. כן, רגע, רואים? רואים את הגרנולה? רואים את הדייסה? אז זה ככה, צריך ככה על הפנים. פה יצא לי חשפון, עליו, עליו אני אעשה את זה, רואים? הסתרתי אותו יפה עם המייקאפ, אבל הוא שם. יאללה, עכשיו אנחנו הולכות לאכול. תראו את התה, איזה חמוד, ממש אווירה של טורקיה. תה אותנטי, כמו בטורקיה, באיסטנבול. אנחנו באיסטנבול הקטנה. יאללה, בתיאבון לנו. בוקר טוב, אז האמת שקמתי ממש לפני 20 דקות בערך, רואים עליי, אני עוד ישנה. הפעלתי עכשיו מכונת כביסה, יש לי מלא כביסה, ובגלל שאני מתחילה היום בשתיים, אני יוצאת באחד, שעה לפני, אז אני ככה אוהבת את הבקרים של יום שלישי, כי באמת יש לי זמן ככה לעצמי. זה ימים שבדרך כלל אני גם מצלמת ועורכת לכם סרטונים, אז אני מתכננת אומרת גם לצלם. פשוט השעה 8 וטל עוד ישן, הוא קם סביבות 9 לעבודה, אז מ-9 אני ככה פנויה לכל הדברים האלה. עכשיו אני בדיוק רוצה לעשות לעצמי כוס מים עושרים עם לימון, שסיפרתי לכם כבר בכמה סרטונים שאני שותה, אבל זו השגרה שלי, אז בגלל זה אני מראה לכם. ואני מכינה לטל סנדוויץ' בבוקר, אז אני הולך להכין לו עכשיו חביתה. בדרך כלל אני מכינה גם לעצמי, אבל היום אני מתחילה מאוחר, אז אני כבר אכין לי יותר מאוחר, או שאני אוכל ארוחה טובה לפני שאני יוצאת, ואז אני אקח איתי רק משהו קליל, כי אני עומדת היום מ-2 עד 6, זה ממש בקטנה. זהו, בואו נעשה את המים עם לימון. זה המים שלי. בגלל שאני רוצה מים פושרים, אז באמת הדלקתי את הקומקום וחיביתי אותו אחרי דקה, כשראיתי שזה מתחיל להתחמם. אז אני שותה את המים, ואז בערך אני מחכה איזה... כאילו זה לא קריטי, כן? אני מחכה קצת זמן, בוא נגיד 20 דקות עד שאני אוכלת, כי זה גם ממלא אותי, ואני אפילו לא אוכלת, האמת, אני שותה תה או משהו כזה, אני אוכלת שעה בערך אחרי שאני קמה, אני לא כל כך, כאילו אני רעבה בבוקר, אבל לא מספיק כדי לאכול ארוחה משביעה. אז כשאני יוצאת אני דווקא כן לוקחת לי אולי איזה עוגיה וכוס תה ושותה, כאילו שותה ואוכלת באוטו, אבל כשאני בבית אני משתדלת להכין לי ארוחת בוקר נורמלית ולא עוגיה. אז אני אחכה עד שאני אהיה באמת רעבה, אז בואו נשתה. טוב, עוד לא אכלתי ארוחת בוקר, השעה כבר 11, אני חייבת ללכת לאכול. האמת שצילמתי לכם כבר סרטון וכבר התלבשתי ללימודים שאני אהיה מוכנה כדי שאני אשב ירוך ואז כבר אצא, בא לי כסף לשבת על המחשב קצת. רציתי להראות לכם את הציפורניים שעשיתי, אני לא הראיתי לכם, אבל יצא מה זה יפה. טוב, זה ממש ממש לא אופייני לי לעשות ככה נצנצים על כל היד, אבל אני עפה על מה שיצא. גם לא קיצרתי אותן, זה נראה קצת כמו בנייה, אבל ממש אהבתי את איך שיצא. ונראה לי זה טרנד כזה עכשיו השחור לעצמצים, נכון? כי ראיתי את זה על הרבה אנשים. אז אוי, היובש בידיים, אלוהים. נכנסים קרם. אז אני ממש אהבתי את מה שיצא, לדעתי יצא מהלב כאילו. וזהו, אני כאילו עכשיו מתחילה לשקול לא לקצר בכלל את הציפורניים, כי עם צבעים כהים זה מה זה יפה, ציפורניים ארוכות, ובחורף אני רק עם צבעים כהים. אני כבר כאילו יש לי צבע שאני אעשה פעם הבאה, ואחריו בא לי את כל הצבעים. אז
זהו, אני אלך להכין ארוחת בוקר / צהריים, ואחרי זה, אני לא יודעת, אולי אנחנו נלך ביחד להכין. אז חזרתי עכשיו מהלימודים, יום חמישי הסופה שהגיע וסיימתי מוקדם גם, איזה כיף. זהו, חזרתי עכשיו האמת וחיכה לי משלוח של עמיקה. למי שלא מכירה, זה אתר של מוצרי טיפוח לשיער, ואת האמת שכבר מזמן רציתי לנסות אותם ולהזמין מהם, כי שמעתי ביקורות ממש ממש טובות בפייסבוק ודברים כאלה על המוצרים שלהם, ובסוף יצא שבאמת הם שלחו לי את המוצרים, אז זה סופר כיף. כמובן שאני אנסה את המוצרים, אני אגיד לכם מה אני חשבתי עליהם, למרות שאני די בטוחה שאני אהיה מרוצה לאור ההמלצות, ונקווה שהשיער שלי, כאילו, אני יודעת שיש לי שיער חלק וזה כאילו מה את מתלוננת, אבל טוב, קודם כל החשמל הסטטי, בואו נדבר על זה, הוא לא מסתדר לי, ויש לי פה את השיערות הקטנות המזעזעות האלה שמפריעות לי, אז אולי זה ככה יעשה לי פלאים משהו. אז אני אראה לכם מה הם שלחו לי. קודם כל השקית המהממת הזאת, אוקיי? בואו נדבר על זה. השקית מאלפת בפני עצמה. אז הם שלחו לי פה שמפו שמכיל חמת שיה, שאנחנו יודעות ששיה זה ממש טוב ומזין גם לאור, גם לשיער, להכל. אז אנחנו ננסה, אני אנסה, ואני אגיד לכם ככה מה חשבתי. הם שלחו לי את הקונדישנר הזה לשיער. בדרך כלל אני לא משתמשת במרכך, אבל אני אנסה כי אני רואה שהוא מכיל חומצת קוקוס, וזה כאילו כנראה אמור להזין את השיער, אז אנחנו ננסה. שמפו יבש, וואי, אני מת על שמפו יבש, במיוחד בחורף, כי זה מה זה קשה לחפוף כל הזמן, בגלל הקור. אז אם לא הספקנו או התעצלנו, אז יש לנו את השמפו היבש שיפתור את זה. וזה האמת משהו ממש מגניב, זה כאילו כמו פריימר כזה לשיער. בעצם מסייע להתיר קשרים, השיער מתייבש יותר מהר, אז זה גם יותר טוב לחורף, ובכלל נזקים של השיער, אז גם את זה אני אנסה. תראו איך הצבעים מתאימים לי למצעים, מדהים. ופה אני רואה שיש עוד כל מיני דוגמיות כאלה, בואו נראה מה זה בדיוק. אוקיי, גם שמפו וקונדישנר אני רואה, וכנראה איזה שם גם, אוקיי, גם שמפו וגם שמפו, מלא שמפו. טוב, זה לשיער שומני אני רואה, וטוב, ננסה גם את זה. אז תודה לעמיקה ששלחו לי את המוצרים. כמובן שאחרי שאני אנסה אני אתקן אתכן אם אהבתי את המוצרים. זהו, בלי קשר, אני יודעת שמי שרוצה להזמין מהם במקרה, אם היא מכירה או לא מכירה או רוצה לנסות, יש להם 25% הנחה על כל האתר. בכלל זו תקופה טובה לקנות עכשיו עם כל ה-Black Friday, נובמבר, רווקים סיני, אני יודעת מה, כולם במבצעים. אז בנוסף ל-25% הנחה, הם אמרו לי שגם יש להם משלוח חינם עד סוף החודש. אז ככה, מי שרוצה להזמין, זה הזמן. וזהו, אני אלך לאכול משהו, ואני חושבת שאנחנו נסיים את הוולוג עכשיו. הוולוג יצא קצת קצר, אני יודעת, אבל אני מעדיפה שהוא יצא יותר קצר, אבל באמת מהתקופה האחרונה, מהשבוע האחרון, ושזה לא ימרח לי לכמה שבועות, ואז זה כזה כבר אני מרגישה שזה לא רלוונטי, וזה סתם נמתח. אז זהו. אנחנו נסיים את הוולוג עכשיו, אנחנו נפגש בוולוג הבא, אני אנסה ככה לצלם באמת במהלך השבוע. אני אוהבת אתכן, ויאללה, שיהיה לנו שבוע מעולה, המשך שבוע מעולה. ביי ביי.